יצאתי משלומי למלון דן בירושלים, אני כל יום הייתי מעבירה בשינה מהייאוש. ואחרי חודש אמרתי לילדים, אני חוזרת הביתה. אתמול היה קטע לא נעים, התחילו אזעקות מכל הפלאפונים, ואז אני תפסתי את הנכד וצעקתי לאחד הילדים שהעיר את הילדה, והנכד נכנס ללחץ. בדרך למקלט את מרגישה עדף ואת שומעת הפיצוצים, אין ביטחון. ואת האמת, כל זמן שביבי יהיה פה בשלטון, לא יהיה לי גם ביטחון. ביבי דאג לאינטרסים שלו, במלחמה הוא ממשיך לדאוג לאינטרסים שלו. אני ליכוד של לימור לבנת, של דן מרידור, של בני בגין, של אנשים שהיו שפויים. אני כועסת על הליכודניקים שלא רואים מי מנהל אותם. בן גביר וסמוטריץ', קודם כל תעשו צבא, אחרי זה תרצו לנהל אותו. אני מאשימה את השביעי לאוקטובר, את ממשלת ישראל. וביבי צריך ללכת הביתה. נקודה, ללכת הביתה. כל החטופים שנמצאים שם בעזה, צריך קודם כל להחזיר אותם. דבר שני, חייבים להחליף פה את הממשלה שאין לנו אמון בה. לך, תעשה לביתך, לאשתך, לך, רק תעזבו אותנו בשקט.